זאתי חברת ילדות, אצל מה זה? סלחוב? סלאוב. סלאוב, זה גם זה. נכון. ומערכת אותנו כיד המלך, עשתה קובנה, שבחיים לא יודעת מה זה קובנה, זה פעם ראשונה אני רואה קובנה. זה הפעם הראשונה שאת באה אליי. ופעם ראשונה שאני באה למאזן. בלי לתכנין. בלי תוכנית מראש, ספונטני, צ'יק צ'אק הגעתי. תוך 10 דקות הייתי אצל מאזן, נכון? נכון, מאוד. כיף לנו, אישה נקייה, מבריקה, אשת חיים, הכל יש לה בבית, תענוג, תענוג, תענוג. אל תשכחי שזה בית לפני 43 שנה. זה בית לפני 40, זה נראה כאילו, עכשיו היא בנתה אותו. נקי, מסוים, צבוע, אין מה להגיד. באמת אשת חיים, נהדר. אדוני הצלם, לאן אתה הולך? אני הצלם ואני נהג הליבוזינה, בלעדיי לא מגיעים למאזל. תעביר.